על המשטח עכשיו, מפגינה. הכל טובות. בסדר, תשאלו את רוצה להתחיל לסידור? אנחנו עושים פה דרגזים עקובים או שאני רוצה אותם? אני לוקח. תאספו, הבאתי משלח ליד המחסן, נעשה שם בנייה למליף. נגיד איזה סיפור כזה, או קמנו בשעות האחרונות על אדמת ניפאל שהוכתה לפני מספר ימים באסון טבע אכזר. המרחק הגיאוגרפי, קשיי ההגעה וחסמי השפה לא עיכבו בעבר ולא עיכבו גם הפעם את ההחלטה שמהר מאוד הפכה למציאות לשגר משלחת סיוע ישראלית למטרת חילוץ וטיפול רפואי להצלת חיים של השוהים על אדמת ניפאל ללא קשר למוצאם או השתייכותם. הגיעה השעה שתוכניותינו לבניית בית חולים שדה יצאו לפועל. והנה אני עומד נרגש מולכם ברחבת בית החולים הצבאי הישראלי בניפאל. בית חולים המסוגל לקלוט, לטפל, לנתח, לאשפז ולהציל חיים. סומך עליכם שתעשו את המיטב, תביאו את ניסיונכם ומקצועיותכם ואהבת האדם שבכם לידי ביטוי יום יום ושעה שעה במקום יקר זה. הצדעה!